מי פה מסתתר? מה מסתתר בתמונה? גיטרה אקוסטית, זה תוף גדול מאוד. בום בום בתוף. יש לה מיתרים, ואפשר לפרוט עליהם. בום בום בתוף. גיטרה אקוסטית. מה מסתתר כאן? מי פה מסתתרת? זו גיטרה חשמלית. בם בם בדרבוקה. גם לה יש מיתרים. הקשיבו לצליל שלה. גיטרה חשמל אחד. מי זה כאן? ומי זו? מערכת תופים. זוהי מנדולינה. תקדיש. כשפורטים על המיתרים שלה, שומעים צלילים מאוד מיוחדים. מנדולינה, אחרון חביב, תנסו לנחש. ומי זה? מיליון. זה בנג'ו. גם לו יש מיתרים, וציל אחר לגמרי. דון דון דון, דון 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 דון. בנג'ו. תוף גדול מאוד. גיטרה אקוסטית. דרבוקה. גיטרה חשמלית. גיטרה אקוסטית. גיטרה חשמלית. גדול מאוד. גיטרה אקוסטית. דרבוקה. גיטרה חשמלית. טוב, מרים. בנג'ו. מערכת תופים. מנדולינה. בנג'ו. מנדולינה. מנדולינה, מערכת תופים, בנג'ו, תוף גדול מאוד, גיטרה אקוסטית, דרבוקה, מנדולינה, מערכת תופים, בנג'ו, תוף חשמלי. ועכשיו כולם יחד. איזו מוזיקה. להתראות לכולם. להתראות תופים.